נפתור שאלה קצרה בסדרה הנדסית, והמטרה היא להוכיח שהסדרה היא סדרה הנדסית, אבל זה מתחיל ככה, יש קישור לשאלה למטה. בסדרה AN נתון כי לכל N טבעי, טבעי זה 1, 2, 3, 4 וכו', סכום N האיברים הראשונים של הסדרה, סכום N האיברים הראשונים זה 2 כפול 3 בחזקת N מינוס 2. זאת אומרת, נתון לנו נוסחה לסכום את האיברים הראשונים בסדרה הזו. למשל, אם אנחנו רוצים את הסכום של שלושה איברים או שני איברים ראשונים בסדרה, אז S2 שווה 2 כפול, תציבו, במקום N, תציבו 2. מה שכתוב פה, תמיד יהיה כתוב פה. כתוב N, אז פה יהיה N. כתוב פה 2, יהיה פה 2. מינוס 2. זה 2 כפול 9, 18. 18 פחות 2 זה 16. זו בעצם נוסחה שמישהו שהכיר את הנוסחה, חיבר נוסחה לסכום של האיברים של הסדרה הזו. מצא את A1 ואת האיבר הכללי של הסדרה בעבור N גדול מ-1. כלומר, למצוא את האיבר הראשון, ב' למצוא נוסחה לאיבר כללי בסדרה הזו. נוסחה לאיבר כללי בסדרה הזו. תכף נדבר על זה. איך אפשר למצוא את A1 באמצעות נוסחת סכום? תחשבו רגע, אם לא פגשתם את זה עד עכשיו, בעצם אם אני סוכם איבר אחד בסדרה. מה זה האיבר אחד? אם אני סוכם איבר אחד בסדרה, זה בדיוק A1, כן? סדרה בנויה A1, A2 וכו'. נכון? אם אני רושם S3, אני סוכם את השלושה איברים האלה. אבל אם אני רושם פה S1, אני בעצם סוכם רק איבר אחד, שזה בעצם A1. אז A1 שווה ל-S1, כלומר, ל-2 כפול 3 בחזקת 1, מינוס 2. 2 כפול 3, 6. 6 פחות 2 זה 4. אז האיבר הראשון בסדרה הוא 4. מה זה לכתוב נוסחה לאיבר כללי בסדרה הזו? תראו, בעזרת נוסחת סכום. אז אני אתן לכם כמו מעין נוסחה. תראו, פה A1 ופה N איברים, נכון? AN, נקרא לזה AN. מפה עד לפה אני סוכם את סכום כל הסדרה, SN. פה סתם אני רוצה לומר לכם, AN ועוד איך, AN מינוס 1. מה זה AN מינוס 1? זה האיבר AN, נניח A10, אז זה יהיה A9. זה 11, זה יהיה 10. מפה עד לפה זה SN מינוס 1. עוד פעם, תשימו לב, נניח שזו הסדרה, כרגע אתם לא מבינים מה אני רוצה להגיד, אבל תסתכלו שלב שלב. זה נקרא SN, סכום של כל איברי הסדרה. יש פה איבר שלפני האיבר הזה קוראים לו AN מינוס 1, כי זה N, זה N מינוס 1 כמו שהסברתי קודם. אז אם אני עושה סכום מפה עד לפה, אני קורא לו SN מינוס 1. מי האיבר שנמצא פה? אם אני עושה את סכום כל הסדרה, פחות סכום N מינוס 1 איברים, אני מקבל את AN. אני אתן לכם את זה במספר, שימו לב. זה A1, זה A10. נניח שיש 10 איברים. זה A9. אם אני עושה סכום של 10 איברים, ופה סכום של 9 איברים, ואני עושה S10 פחות S9, את מי אני מקבל? אם אני עושה שוב S10 פחות S9, אני מקבל את A10, את האיבר העשירי בסדרה. מפה עד לפה זה כל העשרה איברים, פחות הסכום של תשעה איברים, מה שנשאר זה האיבר העשירי, האחרון בסדרה. אז אם אני רוצה לבטא באמצעות זה את AN, את האיבר האחרון, אני אעשה בדיוק מה שעשיתי פה עם מספרים. AN אתה שווה לסכום כל הסדרה, פחות הסכום של N מינוס 1 איברים בסדרה. תקחו את זה כמו נוסחה, בסדר? לדוגמה, אם הייתי עושה את זה במבחן, לא הייתי צריך להסביר את כל זה. אני אומר מיד, AN שווה ל-SN פחות SN מינוס 1. תתעמקו פה, תשימו מספרים ותראו מה ההיגיון שעומד מאחורי זה. בסדר? תשחקו עם מספרים, תשימו 12, זה 11, ותראו שאם אתם עושים סכום של 12 איברים, פחות סכום של 11 איברים, תקבלו את האיבר ה-12, האיבר האחרון בסדרה. כי בעצם החסרנו את כל האיברים שלפניו מהסכום של כל הסדרה, אז מה שנשאר זה הוא, האחרון. אוקיי, איך זה עוזר לנו? זה עוזר לנו לבטא את AN ועוד אחד. את AN, בואו נראה. בעזרת נוסחת סכום. AN, אתה שווה ל-SN. מה זה SN? זה זה. 2 כפול 3 בחזקת N מינוס 2. פחות SN מינוס 1. אני אפתח סוגריים.
מה זה? איך מבטאים בעזרת הנוסחה הזו את Sn מינוס 1? תשימו לב לכלל, מה שכתוב פה יהיה כתוב פה. אם אנחנו רוצים את Sn מינוס 1, אז מה אמרנו? מה שכתוב פה יהיה כתוב פה. 2 כפול 3 בחזקת n מינוס 1, מה שכתוב פה יהיה כתוב פה. מינוס 2. זה Sn מינוס 1. אז Sn מינוס 2 כפול 3 n מינוס 1 פחות 2. זה מבטא את an. רק מה, לא נשאיר את זה ככה, נסדר את זה. 2 כפול 3 בחזקת n מינוס 2, נפתח סוגריים, זה מינוס 2 כפול 3 n מינוס 1 פלוס 2. כן? מינוס מינוס. אז מינוס 2 פלוס 2 זה נפל. בעיקרון אפשר להשאיר את זה ככה, בסדר? an שווה. תראו מה אני אעשה פה. יש פה 2 כפול 3n, ופה מינוס 2 כפול 3 בחזקת n, כפול 3 בחזקת מינוס 1. אני רוצה להמחיש לכם את זה. מותר להשאיר את זה ככה. זה בעצם נוסחה לאיבר כללי בסדרה הזו. an. אפשר להשאיר ככה. אין בעיה עם זה. אפשר להוציא 2 גורם שותף נניח. ואז אפשר לשחק עם החזקות. אני אשחק את זה בצורה הזו. תראו, הפרדתי שיש דבר כזה, זה בעצם הפרדתי. זה 3 בחזקת n, 3 בחזקת מינוס 1. תשימו לב שיש כפל בין שני איברים, אז בעצם זה 3 בחזקת, מחברים את החזקות. 3a ועוד b, זה מתפרק ל-3a כפול 3b. או זה מתפרק לזה, זה לזה. אז עשיתי פעולה הפוכה. עכשיו, מה עושים? אנחנו לא רוצים חזקה שלילית. הכלל אומר, אם אתה מעביר את הדבר הזה, an שווה 2 כפול 3 בחזקת n, מינוס 2 כפול 3 בחזקת n, אם אתה מעביר את זה, את הבסיס עם החזקה, אתה מעביר את זה למחנה, החזקה הופכת לחיובית, או במילים אחרות מחליפה סימן. אם הייתה שלילית היא תהיה חיובית, אם היא הייתה חיובית היא תהיה שלילית. אז העברתי את ה-3 בחזקת מינוס 1 למטה. לא צריך את החזקת 1. אוקיי, עכשיו, בא לי להוציא 2 בחזקת 3n גורם משותף. 2 בחזקת 3n גורם משותף. אז an שווה 2 כפול 3 בחזקת n גורם משותף, כי הוא קיים גם פה וגם פה. אז פה יצא 1, כי הוצאתי את כולו, מינוס, פה הוצאתי את זה, מה נשאר לי? שליש. אוקיי? נשאר שליש. 1 מינוס שליש זה 2 שליש, אז זה 2 כפול 3 בחזקת n כפול 2 שליש. 2 כפול זה, זה 4 חלקי 3 כפול 3 בחזקת n, וזה נראה יותר יפה. תראו, בסדרות יש לא מעט אלגברה, משחקים עם אלגברה זה מיומנות אלגברית. להכיר את הדברים האלה שעשיתי, לשלוט בזה, בכלל כדאי לדעת את הדברים האלה. 4 חלקי 3 כפול 3 בחזקת n. שימו לב, אמרתי לכם מה היה הביטוי שהיה קודם, היה אפשר להשאיר אותו, אבל מתי שהוא במהלך התרגיל אנחנו נצטרך להגיע לדבר כזה, כי הוא יותר מופשט. ונעשה בו שימוש, למשל עכשיו בסעיף 2, אומרים הראה כי AN היא סדרה הנדסית, אומצא את המנה שלה. אומצא את המנה שלה. איך מראים שסדרה היא סדרה הנדסית? מראים שהמנה, כלומר החלוקה בין שני איברים סמוכים בסדרה, הוא מנה קבועה. כלומר האיבר שלפניי, שבא אחריי, חלקי האיבר שאחריו, זה צריך לתת מספר. כלומר, זה הוכחה. תמיד, בכל מקרה, בכל סדרה. אם תעשו AN ועוד אחד, חלקי AN, תקבלו מספר, זו הוכחה, מספר קבוע. כלומר, מספר בלי N'ים, 3, מינוס 1, חצי, כל דבר כזה. זה הוכחה שזו סדרה הנדסית. ועכשיו, כמו שקודם ביטאנו את Sn מינוס 1, בואו בעזרת הנוסחה הזו נבטא את AN ועוד 1. AN ועוד 1, זוכרים מה הכלל? מה שכתוב פה יהיה כתוב פה, כתוב פה N, פה יהיה N. כתוב פה N ועוד 1, אז פה יהיה N ועוד 1. כפול 3, N ועוד 1. אני אפרק את זה קצת. 4 חלקי 3 כפול, זוכרים מה היה קודם לפי החוקי חזקות? שאמרנו 3, A ועוד B, זה 3, A כפול 3, B. אז אני אפרק את זה. 3 בחזקת n כפול 3 בחזקת 1, שזה 3. זה וזה מצטמצם וקיבלנו 4 כפול 3 בחזקת n.
זה AN ועוד אחד. בואו נראה. 4 כפול 3 בחזקת N חלקי AN. מה זה AN? זה זה. 4 חלקי 3 כפול 3 בחזקת N. טרח, טרח, מצטמצם. קיבלנו, זה חלקי זה כבר ברור לנו שזה מספר, זה כבר הוכחה שזו סדרה הנדסית, רק בואו נמצא את המנה שלה. לפי כלל האוזן זה בעצם 4 חלקי 1 וזה 4 חלקי 3. זה עולה לפה וזה עולה לפה. אז זה נהיה 3 כפול 4 חלקי 1 כפול 4. זה 3. ה-Q, המנה של הסדרה, זה 3. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.